חתן. בוא לאכול ארוחת בוקר, נו, אין לי זמן, אני. תשאר עם חתונים קופצים לך על הצלחת. נתן, שב דקה, אני רוצה לעשות כוס תה, הנה האוכל שלך. יש לך לחם מתוק, יש לך לחם כלואות, יאללה, שב. תאכל את זה, תאכל. תשמע, אתה שם לי עין כי החתולים הם זה, עד שאני אעשה כוס תה. אתה עירני? כן. זה טוב נחת. יאללה, יש לכם תפוחים פה. מה אני אעשה עם אשתי הזאתי? אללה, כי מתנקמת בי. מה מתנקמת? מתנקמת בי, אני לא יודע למה. אז למה? נתתי לה, הבאתי לה חומרים של העוגה וזה שהילדים... בכיף שהילדים יכינו את העוגה, בכיף שיבשתו, שיביאו לי חתיכת העוגה וזה. עשתה את העוגה, לא יודע מה עשתה, הכל. נו. גם הכנו לך עוגה וזה, לא רצת לראות לי אותה. לא, אל תתנו לו. כן. אז אל תקנה לה. אתה בן זונה אם אתה קונה לה. אז הבעזה במשקול... ילדים רצו לראות לי אותה בבחור, בבלגן שלה, אתה לא רוצה לראות אותה. אז מה אתה הולך? מה זה? היא חולה, בראש. והעוגה, היא חותך עוגה ככה. כמה שהיא חולה ועוד מנצלת אותך, כי אתה בן זונה. אתה מניאק. מה זה תפוחים הזה, מה? הראש שלך, תמשיך, תזרוק אותם שיתרכבו בפנים. יאללה. אתה חולה באמת. אני, אם הייתה לי אישה חולה כזאת ביום הראשון, לפני שאני אביא את הילדים, הייתי זורק אותה. אבל אתה אין לך מספיק שכל. מה ניקח אותה גן? לבריאות הנפש. ואלוהים יטפלו בה. אני גם הייתי ככה מבולבל בבריאות הנפש הכל, טיפלו בי. אתה רואה איזה בן אדם אני. חזקתי עירוני. היא נראית כזאת של בריאות הנפש. מה, היא מטופלת בבריאות הנפש, אז מה? זה לא בושה. עורכי דין מטופלים בבריאות הנפש. יש עורכי דין מטופלים בבריאות הנפש. אנשים, קרייני טלוויזיה, הגיעו לבריאות הנפש, ומטפלים בהם. מה קרה לך? זה לא בושה. אנשים מרוב שיש להם שכל הרבה משתגעים. מה קרה לך? כשהוא היה קטן, אני הייתי לוקח אותו לבית ספר. ואני חיתנתי אותו גם. אני חיתנתי את כל המשפחה. הרי אבא שלי הכיר לי את הבחורה, אשתו של נתן. כי הוא היה יוצא מהחברה שלה. אז היא אמרה, יש לי לבן שלך בחורה. קניתי זר פרחים פה ב-35 שקל, משהו יפה, והבאתי לה בקבוק בושם, והתלבשתי יפה, נתן היום בגדי עבודה, תבין טוב, כשראיתי את הבחורה, שמנה כזאת, עם בגדי, אמרתי, וואי, עם קיר מגן אני לא מתעסק, כך נתן התעסק. קח את הזר פרחים, נתתי את הזר פרחים לנתן, נתן נכנס, התחתן איתה, והביא איתה שני ילדים. عندك ثلاثة ب45 خذ هاي 50 يلا هاي 3 ب50 بدي استفتح معنا تنتين وفي واحدة هنا 3 ب50 بدي استفتح من ايدك قول مبروك يا زلمة من قلبك כשבאת הערבים עוד היו פה? לא, הם הלכו לא מזמן. זה שהתקשרתי אליך זה היה בצהריים. אז בואו, לא איפה הלכת? הלכתי, אולי בזמן שהלכתי אחרי 10 דקות הם נכנסו ואני הגעתי אחרי 20 דקות. למה 20 דקות? ולמה אתה שעתיים? מי אתה בכלל? מה שצריך לעשות צריך? למה, מה? אז תהיה שותף איתי חצי חצי?
תצא, אתה גני, מה אתה רוצה? אתה רוצה מה? מה? אז תשים מישהו שאתה עושה, אל תחשיר לי בסתמות. לך תזדיין לי נעל הבוק אם לא נשפוך עליך קפה, חתיכת בן זונה. דבר מילה, נזיין אותך. אתה מניאק בן זונה, צוחקים עליך כולם, אתה עובד לכולם חינם, מה? אבל למה אתה הולך 20 דקות להכנסי שלי לא? אתה יודע שאני לא פה. אז מה אני צריך להיות עצור פה או מה? בשביל כמה גרוטאות אני נראה לצאת. תגיד, אתה דפוק. תביא סיגריה. תביא סיגריה, תביא כסף, תביא סיגריה. זה החיים שלך. לך אתה בעבודה הזאת 40 שקל, 100 שקל. לך, ככה במפעלים. חולה זה. מה זה, קח סיגריה, בצלם. יושי, נתן. הוא לא בן אדם. אני יודע למה. הוא לא בן אדם. לא יודע מה הוא אחר, הוא לא בסדר בראש, ואני חושב שהוא לא בסדר. יש לו בעיה נפשית. בועש, נשארתי בלי אוכל, בלי זין, בלי כלום. זה אני לא רוצה להגיד. למה אחר בא לשמוע? נגמר העולם. באמת זה נגמר. עכשיו אנחנו חיים רק בשביל למות. כן. אנחנו חיים רק בשביל למות. איזה חיים, אני מעשה. כי האלוהים. כל כך העולם הזה אכזר, יותר מדי אכזר. בחיים לא ראיתי עולם כזה אכזר. וואי, איזה עולם, אלוהים ישמור. זהו, נגמר העולם, חבל על הזמן. באמת נגמר. אין חשק לכלום. חבל על הזמן. אין לי אישה טובה, אין לי כלום. עזוב, תנהל את החיים שלך כמו שצריך. אתה צריך להיות קצת לארג', קצת חכם בראש. אתה יודע, מה אתה מפחד מגירושים? כל שגרות גירושים. כל השכנים שלי גרושים. בבריוקו. כלבים יש להם פה. מלא חתולים יש להם פה. אז מה, רוצים לסגור להם את המקום פה? כולה. מה שאמרו להם? הבוקר נורו 2 רקטות ונחתו בשטחים פתוחים בנגב המערבי. תושבי שדרות ביטאו הערב כעס וזעזוע. אני הייתי בחוץ, פתאום שמעתי צבע אדום, לא ידעתי איפה ללכת, התחבאתי ליד האוטו, ובדיוק אחרי האוטו השני התפוצץ. אתה יודע איזה עדף, איזה שלישי, תוסיף קופרתי למטה, אם לא, הייתי גומר. אני באינטרנט ראיתי איך הרימו אותי הכל לבולנד. איפה הייתי חצי גמור. לא שמעתי באוזניים. המוח שלי הסתובב. לא ידעתי איפה אני נמצא. הפיצוץ שהיה לידי. היה הכל חושך, הייתי מסתכל, ראיתי את האור שלו, שהוא נפל. היה פיצוץ עז. יותר גרוע מפיגוע. ראיתי את כל העולם אדום. הכל אדום. ורסיסים כמו חצץ. העצים התעופפו, דברים, זכוכיות. וואו, יא אללה, כרעידת אדמה. אין דבר כזה. לא יודע מה הם משפרים את זה. הקסאמים היום משופרים. כל קסאם יכול להעיף בית שלם. איזה חומר נפץ תקני יש להם.
איפה מביאים את החומר נפץ הזה? עוד לא שמעתי בעולם פיצוץ כזה. תאמין לי. נראה לי כל הברזל שהייתי מוכר להם מפה מחזירים לי אותו בחזרה. לא אכפת לי שיחזירו לי אותו. אבל לא עליי.